טוב, שלום לכולן, מה נשמע? זה כיף להיפגש היום ביחד. אז היום בעזרת השם אנחנו ממשיכות, כן? ממשיכות את פרק י"ג. אולי נספיק לסיים, אולי לא, אולי בשיעור הבא. אז בעצם אנחנו, כן, ראיתם את הכותרת של השיעור, שבעצם הכאב שאנחנו מנסות לברוח ממנו, זה בעצם דווקא שם לפעמים מסתתר הדרך לחופש, בעצם הפתח לגאולה, גאולה פרטית. ואנחנו כולנו מנסות באופן טבעי להימנע מהכאב שלנו, להסתיר אותו, לברוח, כן? כאב הכוונה היא המקומות האפלים בנפש, המקומות שאנחנו לא רוצות לפגוש, מה שנקרא הנפש הבהמית. אבל שוב, היום אנחנו נמצאים בדור כזה שדווקא שם, כן? דווקא המקומות האלה, יש שם מפתח, יש שם פתח לגאולה. יש שם פתח לבריאות נפש אמיתית, כן? בעזרת השם היום אנחנו נלמד ביחד מתוך ספר התניא, איך דווקא הכנות הזאת, דווקא ההסכמה להבין שיש בי טוב וגם יש בי רע, כמו שדיברנו על זה בשיעור הקודם, לא לפחד מזה, זה בסדר להגיד שיש בי טוב, ויש בי חלקים לא טובים, יש בי חלקים רעים, נראה איך שדווקא הכנות הזאת, ההסכמה, אה, אה, להסתכל על זה בצורה הנכונה, זה מה שיכול להביא לי, כן, את הבריאות הנפשית, בעצם את היציאה מגלות פנימית לגאולה באמת. אז כמו שאמרנו, כן, באופן כללי, הפרקים שאנחנו נמצאים בהם כרגע בלימוד, בתניא, זה פרקים שדורשים כנות פנימית. באמת, זה נקודות של אמת, כי אם אני יכולה לחיות, אם אני חיה באשליה שאני מושלמת, שהכל טוב איתי, אז אין לי שום סיכוי להשתפר, זה ברור, נכון? זה כמו שאנחנו מכירים את העניין הזה, שבן אדם שמגיע עם כוס מלאה, כן? שהוא מלא, מבחינתו הוא יודע הכל, הוא טוב, אז אי אפשר להכניס לתוכו שום דבר חדש, כי הוא מלא, כוס מלאה, אי אפשר למלא בה משהו חדש. לא יכולה, בעצם ככה לא יכולה להיות עבודה אמיתית של ריפוי. ולהכיר במקומות הלא טובים, הרעים, האפלים, זה לא נעים בכלל, זה אפילו כואב, בגלל זה אנשים שלומדים טניה, לפעמים קצת זזים ככה, זה גורם לזוז לא בנוח בכיסא, פתאום להבין, רגע, אז בסדר, אז לא צדיק, אבל מה, אז רשע, אז מה צריך לעשות בשביל להיות בינוני? זאת אומרת, זה לא נעים, זה לשים את האמת מול הפרצוף, ואם אנחנו באמת נהיה אנשים כנים ואמיתיים עם עצמנו, נוכל להתמודד, וככה באמת לעשות דרך. בלי להסתכל לאמת בעיניים, אי אפשר לעשות דרך. זה כמו שהאדמו"ר הזקן אומר, זה נקרא, הוא קורא לזה דמיונות שווא. זה לא יהיה אמיתי. אנחנו ניקח דוגמה, מי שמכירה את העולם של ההתמכרויות, כן? העולם של ההתמכרויות והגמילה, דרך מי שמכירה את 12 הצעדים, אז רואים, יש מצבים שרואים ומספרים על זה, באמת מספרים על זה בכמה, הרבה הורים יודעים לספר את זה, וגם המדריכים של התוכנית יודעים לספר ולהגיד את זה, שרואים הורים לילד מכור, אז הורים באופן טבעי מנסים תמיד להגן ולשמור על הילד שלהם. הורה לא רוצה לראות את הילד שלו מתרסק, אפילו שזה כבר נראה רע, וברור שהוא חייב שינוי, וברור כן, ויכול להיות שהוא מבחינתו סבבה לו, כי בסך הכל, כן, נגיד בן אדם השם ישמור, מכור לסמים או להימורים, הוא עושה את זה כי ככה הוא משתיק את הנפש שלו, הוא לא מעוניין להיפגש עם עצמו, הוא לא מעוניין להתמודד עם הכאבים שלו, גם עם הדברים הטובים שלו, הוא מטשטש את עצמו כדי להתמודד עם המציאות, לא נוח לו עם מה שקורה בעולם. עכשיו, בוא נגיד בן אדם שמשתמש בסמים, או בן אדם שגם, או מכור להימורים, בסדר? הוא מכור להימורים, יש אנשים שגורמים למשפחה שלהם להפסיד בתים, ברמה של מיליונים, הם לא יודעים להפסיק. וההורים מנסים להגן על הילדים בסך הכל, מנסים, כן, עם ילד, עם ילד, זה כבר נער, זה בחור, מכור להימורים, וההורים כבר כל הזמן רושמים לו צ'קים, אבל רק תפסיק עם זה. בוא תיקח את הכסף, אבל תפסיק עם זה, אל תתעסק איתם יותר. והוא אומר, כן, כן, בסדר, אבל כל פעם יסגרו לו פינה ויסגרו לו פינה, הוא לא יפסיק. מה המדריכים, כן, בשיטת 12 הצעדים, מה הם מסבירים? מה הם אומרים להורים? הם אומרים להורים, תעזבו אותו. אל תסגרו לו פינות. תנו לו להתמודד עם עצמו ועם הטעויות שלו, גם אם זה אומר שהוא ייזרק לרחוב. ככה. זה קשה. זה קשה, זה אחד הדברים הכי קשים, אבל בעצם מסבירים, אומרים, שישימו לו מראה, הרי שהוא יגיע לרמות הכי נמוכות האלה, כן? שהוא ייזרק לרחוב, שלא יהיה לו איפה לגור, שהוא כבר יהיה, זהו, טוטלוס, יהיה לו מראה מול הפרצוף. זה לא יהיה איזה מצב שנראה סך הכל בסדר, כן? אבל
סך הכל בסדר, אבל הוא יודע שיש שם משהו שצריך להתמודד איתו. לא, זה יהיה מצב של טוטלוס, זה מראה מול הפרצוף, כבר אין לו לאן לברוח, הוא מגיע לתחתית, שם הוא נפגש, אין לו ברירה, הוא נפגש, הוא רואה, זה צף, כל החלקים המגעילים, הלא יפים שלו, עם הכאבים שלו, עם המקומות שהוא פחד מהם, עכשיו שהוא בהתרסקות, בדרך כלל אנשים מכורים, שם הם מתעוררים. שם הם מבינים בעצם שרק, בעצם שם הילד יכול להבין שרק הוא יכול לקחת את עצמו בידיים. יש לו מראה מול הפרצוף, והרבה מכורים שעברו גמילה, כן, שדרך אגב קוראים לעצמם מכורים נקיים. בשיטת 12 הצעדים, הם לא, זה נקרא מכור נקי. הם לא אומרים פעם הייתי מכור, היום אני לא. זה נקרא מכור נקי, שזה דרך אגב, זה ממש תואם את מה שאנחנו לומדות פה בספר התניא. כי זה כמו שכתוב בתניא, כן, שאהיה בעיניך כרשע, זה מה שלמדנו בשיעורים האחרונים. מה זה אהיה בעיניך כרשע? אל תהיה שאנן. אל תחשוב שזהו, אתה כבר, כל העולם כולו אומרים לך צדיק אתה. יש אנשים שהם כבר בעצמם מדריכים ועוזרים לאנשים אחרים להיגמל. אז יכולים להגיד, טוב, אתה כבר בסדר, זהו, אתה בן אדם טוב. הם לא מסתכלים על זה ככה, הם עם הנקודה הזאת של אהיה בעיניך כרשע. אמנם נגמלתי, כן? אבל יש שם נפש בהמית שאולי מחכה לי בפינה. היא לא נעלמה, כן? זה לא שנעלמו לי, אין לי יותר תאוות, לא הפכתי לצדיק גמור. אני לא במצב של צדיק גמור, לא משנה מה אומרים לי מסביב. ככה אני לא נכנסת, כן? הבן אדם לא נכנס למצב של יוהרה ושאננות, כן? הוא נשאר במצב של זהירות, הוא נקרא מכור נקי, הוא יודע שהנפש הבהמית שם, היא לא התבטלה. והוא יודע, ופשוט מלמדים אותם, כן? הוא לומד איך לעבוד איתה. אז אותם אנשים גם מתארים, כן? ששלחו אותם לגמילה מלא פעמים, ושילמו עליהם, ההורים שילמו עליהם אלפי שקלים, וזה לא הזיז להם, זה לא הזיז אותם. עד שזה לא בא מתוכם, עד שהם לא רצו מצד עצמם לעשות את הצעדים האלה, עד שבעצם לא הייתה להם מראה מול הפרצוף שאמרה, זהו, אין ברירה. אין לכם ברירה, אתם חייבים להתחיל לזוז. עד שלא קרה כזה דבר, שום דבר לא קרה. לא משנה לכמה גמילות שלחו אותם, וכמה כסף השקיעו בהם, וכמה ניסו, וכמה לילות ההורים היו ערים, וכמה שיחות, שום דבר לא עזר. עד שבן אדם לא מסכים להבין, כן? עד שאני לא מסכימה להבין שיש בתוכי רע. יש לי צורך להתמודד יש לי צורך לעשות עבודה פנימית, זה מראה של כנות. על ידי המראה של הכנות הזאת, זה מה שמאפשר לי לעשות עבודה פנימית. בלי זה, אני כנראה מערבבת את עצמי. כן, שוב, כמו שאומר האדמו"ר הזקן, זה דמיונות שווא. אז אנחנו בעזרת השם נעשה רגע חזרה קטנה על ההגדרה של הבינוני, כדי לעשות לעצמנו סדר בכל מה שלמדנו עד עכשיו, כדי שנוכל להמשיך הלאה בצורה מסודרת. אז דבר ראשון הבנו ביחד, הבנו שהבינוני הוא אדם מיוחד, זה מדובר פה על אדם ששולט על עצמו, מבחינת המעשה, דיבור ומחשבה באופן מלא. אומר לנו האדמו"ר הזקן שזו דרגה ששייכת לכל אדם, כן? אין לנו, אמנם אנחנו מבינים שזה דרגה שהיא מדהימה והיא גבוהה, ושזה מדובר פה על אדם שהוא עם איזשהו חוסן נפשי, כן? ברמה מאוד מאוד גבוהה, אבל ככל שלומדים על המאפיינים של הבינוני, כן, היינו יכולים לחשוב שמראש שאין לנו סיכוי. אבל האדמו"ר הזקן, כן, כותב לנו את הספר הזה לכולנו, הוא אומר כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. הוא אומר זה שייך לכל האדם, לא משנה איפה הוא גדל ואיזה יצרים יש בו, לכולנו. אנחנו יודעים שאמרנו גם שהאדמו"ר הזקן אומר שיש 500 דרגות של בינוני. בסדר, יש את הבינוני שהוא כבר ממש מתקרב לצדיק, ויש בינוני שהוא כל היום יש לו תאוות והוא עוצר אותם, אבל הוא עדיין בינוני, הוא עדיין ברמה חיצונית, שולט על המגרש של המעשה דיבור ומחשבה. אז אמרנו כן שאצל הבינוני הנפש הבהמית קיימת במלוא העוצמה, בדיוק כמו אצל הרשע. בגלל זה היא יכולה להגיב, ולא רק שהיא יכולה, היא גם מגיבה בדרך כלל. היא אומרת בתוכו, אני רוצה לעשות רע, אבל זה לא נעצר שם, כן? אצל הבינוני הנפש הבהמית אומרת, אני רוצה לעשות רע, אבל גם אז מגיע הצד הטוב, ומביא את מה שיש לו להגיד, כן? שצריך לעשות טוב, לברר מה רצון השם. הבינוני עושה את ההשתדלות שלו, אבל מה גורם לזה שהוא מצליח? כן, לזה שהוא מצליח במאבק ועושה את הדבר הנכון, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא שולח לו הערה אלוקית. הוא מקבל סיוע לנפש האלוקית, וככה הטוב תמיד מנצח אצלו. הוא עושה תמיד את הדבר הנכון. אוקיי? והדגשנו את הנקודה הזאת, כן? הדגשנו את זה בעבודה האישית שלנו, שבעל התניא כותב, אנחנו רואים שכתוב בספר התניא, השם עוזרו, הקדוש ברוך הוא עוזרו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עוזר
למי שעוזר לעצמו. אף אחד לא יעשה את העבודה הפנימית במקומנו, אנחנו צריכות לזוז מבפנים, והקדוש ברוך הוא שולח לנו סיוע. הקדוש ברוך הוא לא יעשה את העבודה במקומנו. בדיוק כמו שדיברנו על אותו מכור, כן? על אותו מכור שהוא כבר נמצא בתוך הבור, שהוא בתוך ההתמכרות שלו, השם ישמור, שהוא בתוך השימוש שלו, אף אחד לא יכול לגרום לו להיגמל. אלא אם כן הוא יחליט שהוא עושה את הצעד הזה. שוב, אנחנו מכורים, בן אדם שהוא מכור זה כבר, זה עבודה לא פשוטה, כי יש שם התמודדות פיזית, התמודדות רגשית, רוחנית, יש שם הרבה התמודדויות. דרך אגב, היום אנחנו יודעים שרובנו מכורים למשהו, היום בכלל יש התמכרויות למסכים, ילדים מגיל קטן כבר נמצאים, וזה ממש התמכרות. בן אדם שרוצה להיגמל, הוא ממש עובר, רואים שהוא עובר מבחינה עצבית, היד כל הזמן מחפשת במה לגעת. אז בעצם, אם אנחנו, מה שנקרא, פיתחו לי פתח, נכון? אבל אנחנו צריכים להתחיל עם פיתחו לי פתח. הקדוש ברוך הוא יפתח לנו פתחו של עולם. הקדוש ברוך הוא כבר ימשיך לנו, זה ישלח לנו את הסיוע, את האור האלוקי הזה שדיברנו עליו. אבל אף אחד לא יעשה את העבודה במקומנו. אנחנו צריכים להתחיל לזוז. אז באמת ביחד עם זה דיברנו בשיעור האחרון, שהבינוני כלפי חוץ הוא נראה כמו צדיק. הוא תמיד בשליטה עצמית, ואז כן אומרים לו, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע. בעל התניא בעצם מזהיר אותנו משאננות, מיוהרה בעבודה הפנימית, ושבגלל שהרע הוא לא בטל לגמרי, במקרה הטוב אנחנו נלמד היום, כן, במקרה הטוב אולי יש מצב שאצל בינוני, שהרע שבו הוא ישן, אם לא נשמר מהנפש הבהמית, אם לא נלמד איך לעבוד איתה נכון, בגדול, אם לא ננהל אותה, היא תנהל אותנו. והסכנה היא, כן, שאם נחשוב ונאמין לכולם שאני צדיקה, שאפילו לא באמת הגעתי לדרגה הזאת, אלא יש לי עוד עבודה פנימית, זה המקום הזה שאפשר להיכנס לשאננות, לחשוב שאין לי צורך יותר בעבודה פנימית. אני זוכרת ששמעתי איזשהו פודקאסט, מי שמכירה את דוקטור אפרת לירז, שממנה למדתי, העבירה איזשהו קורס על 12 הצעדים, ובפודקאסט שלה היא ראיינה מישהו שהיה מכור להימורים. אז תראו מה זה שבן אדם חושב שכבר הגיע מה שנקרא למנוחה ולנחלה. בן אדם שהיה מכור להימורים, ובאמת הוא מספר שבמשך 3 שנים הוא היה נקי. עכשיו הוא היה מכור להימורים, וברוך השם גם המשפחה שלו הייתה משפחה מאוד עמידה, אז ההורים שלו כל פעם ככה סגרו לו פינות, אבא שלו כל פעם רשם לו צ'קים שמנים, ואמר לו, אבל זהו, אבל תפסיק, אני סוגר לך את הפינה, זה ברמה של מיליונים, אני משלם לך את החוב הזה, אבל זהו, אתה לא נכנס יותר להימורים, תעצור את זה. וכל פעם הוא היה מבטיח, והיה נופל. עד שבאמת הוא הגיע לאיזושהי תקופה, שבערך 3 שנים, אם אני זוכרת נכון, הוא לא נגע בכלל בהימורים, הוא לא נכנס לקזינו, ואז, כן, תראו מה זה הפתח קטן. פתח קטן. הוא מספר שהוא הלך רק, אחרי 3 שנים, הוא הלך רק למלא ווינר. רק ווינר. עכשיו, אתה יודע שזה כמו בן אדם שמכור למשהו, כמו בן אדם שנגמל מאלכוהול. אפילו קידוש בשבת הוא עושה על מיץ ענבים, הוא לא עושה על יין אדום. כי מי שיודע שיש לו חולשה לעניין מסוים, כן, לפתח חטאת רובץ, מי שיש לו חולשה, הנפש הבהמית שלו, יודעת ששם קשה לה, לא מתקרבים לזה. אז הוא בסך הכל הלך למלא טופס של ווינר, כן, כמו הלוטו טוטו, זה בקטנה. הוא אמר שאחרי 3 שנים שהוא היה נקי, הטופס ווינר הזה נגמר, כן, זה פתח לו פתח, זה נגמר בחוב של 3 מיליון שקל. ואז אבא שלו כבר, כן, משם באמת אבא שלו כבר, זהו, אמר זהו, מספיק, והוא עלה על דרך, מה שנקרא. זאת אומרת, הוא נכנס ל-12 הצעדים. היום, דרך אגב, היום הוא בעצמו מדריך ב-12 הצעדים. אבל זה רק מראה לנו, כן, אני יכולה לחשוב, הבן אדם היה יכול לחשוב שהנה, הוא 3 שנים נקי, הכל בסדר איתו. הכל בסדר, הנה זהו, הוא גם, יכול להיות שהוא גם לא מרגיש את היצר הזה שבא לו להיכנס לקזינו, או בא לו ללכת, אבל רק הדבר הקטן הזה, השאננות הזאת, או היוהרה הזאת, לחשוב של, מה הבעיה, אני יכולה לבלט טופס ווינר וזהו, כן? או כל אחת מאיתנו, מי שמכירה את זה, שנייה אני נוגעת בטלפון רק כדי, כי אני רוצה לשלוח הודעה. בסוף אני בכלל שכחתי מההודעה, ואני נמצאת במחוזות אחרים בכלל. זה לשים לב מי מנהל אותנו. עכשיו,
הרבה אנשים, כן, בדור שלנו מחפשים לנוח. באופן כללי בכלל מוכרים לנו בכל פינה, במיוחד לדור הצעיר, שצריך לחפש דרך לעשות את המכה, לעשות קופה מהירה, כדי שיהיה אפשר לצאת לאיזשהו סוג של פנסיה בגיל צעיר, ולעשות טיול מסביב לעולם, ולנוח על איזה חוף ים ולהשתזף. העולם באופן כללי מחפש להגיד לנו שאלה החיים הטובים. כן? כל אחד, יש אנשים שלא מעלים, שמעלים סטורי או דברים כאלה, רק כשהם יוצאים לחופשות. אני לא אומרת שצריך לעלות סטורי באופן כללי, אבל אנשים מוכרים לנו שהם חיים את החיים הטובים, ואם החיים, אם אין להם משהו פוטוגני לצלם, לא מצלמים, כן? שככה קונים אושר, שיוצאים לחופשה, שהולכים לג'קוזי, שנמצאים באיזה, כן? מים בכלל, מים זה עניין של תענוגים, יסוד המים זה עניין של תענוגים. זה האושר, זה הכיף, האושר נמצא, איפה האושר נמצא? על חוף הים בתאילנד. אומר לנו בעל התניא, זה לא נכון, זה שקר. זה מביא למצב כמו שריר שמתנוון, זה מביא להתנוונות, בעצם ניוון רגשי, ניוון רוחני, זה מביא נפילות, כן? אין לנו עניין להפסיק לעבוד, אנחנו לא מעוניינים לצאת לפנסיה. העבודה הפנימית, כן, זה כמו שריר פיזי בגוף. אם רוצים שריר חזק, אם בן אדם רוצה שהשרירים שלו, במיוחד אחרי גיל מסוים, שהשרירים כבר מתחילים להיות פחות חזקים, כן, אני לא מבינה בביולוגיה, אבל יש פחות, השריר צריך לתחזק אותו יותר טוב, בשביל לייצר שריר חזק צריך לייצר לו התנגדות, וככל שעושים את זה השריר מתחזק, אבל ברגע שמפסיקים, כן, עם הזמן השריר מתנוון, אז גם אצלנו שריר רוחני, מה לעשות, יש לנו התנגדויות, יש לנו מצבים בחיים שהם דורשים מאיתנו סוג של חדר כושר, אנחנו צריכים להתאמן, צריכים להתחזק בשבילהם, אבל זה מה שמייצר לנו את השרירים הרוחניים בתוכנו, זה מחזק אותנו. כל אחת שתסתכל אחורה, אם היא עברה משברים כאלה ואחרים, היא יודעת לספר שאם היא עברה אותם בצורה הנכונה, היא אישה אחרת, היא אישה חזקה יותר, כן? היא יכולה אפילו לעזור לאחרות במצבים שהם היו שם. אבל אם לא נעשה זה, אם נחשוב שאנחנו צריכים, שהאושר שלנו נמצא על חוף הים, אז השרירים מתנוונים, השרירים הרוחניים מתנוונים, וזה ממילא מביא לנפילות. אז עכשיו, כן, עכשיו הוא מביא בפרק י"ג דוגמה לדרגה הכי גבוהה של הבינוני. אמרנו האדמו"ר הזקן אומר שאצל הבינוני יש 500 דרגות, ופה הוא מביא דוגמה לדרגה הכי גבוהה של הבינוני, כזה שאם אנחנו נסתכל עליו מהצד, אנחנו נהיה בטוחים שמדובר בצדיק. בואו נקרא אני אקרא עכשיו מתוך הפרק ונסביר, נלמד את זה. ואף מי שבתורת השם חפצו, ויהגה בה יומם ולילה לשמה, אין זו הוכחה כלל שנדחה הרע ממקומו, אלא יכול להיות שמהותו ועצמותו ובתוקפו וגבורתו במקומו בחלל השמאלי, רק שלבושיו, שהם מחשבה, דיבור ומעשה של נפש הבהמית, אינן מתלבשים במוח והפה והידיים ושאר איברי הגוף, מפני השם שנתן שליטה וממשלה למוח על הלב. אומר לנו בעל התניא, מה זה אומר? בואו נראה. מדובר פה על יהודי, כן, תראו מה אומר, שבתורת השם חפצו ויהגה בה יומם ולילה לשמה, כן? מדובר פה על אדם, על יהודי כזה שהוא כל כולו הוגה בתורה, יומם ולילה, כל רגע פנוי, אין לו ביטול תורה, ביטול תורה זה העוון שהכי קל ליפול בו, מה לעשות, אנחנו בני אדם, אבל מדובר פה על אחד שהוא אפילו לא נופל בביטול תורה, ולא רק שהוא לומד תורה, הוא לומד תורה לשמה. צריך להבין, ללמוד תורה לשמה, לשם שמיים, זה עניין בפני עצמו. למה? כי אם יש בן אדם, נגיד, שלומד תורה, כדי שיגידו עליו דברים טובים, או כדי לקבל את התואר להיות רב, או בחור שלומד תורה כדי למצוא שידוך טוב, כן? כל זה, הוא לא לומד את זה לשמה, הוא לומד כי הוא רוצה להשיג איזושהי מטרה, רוצה שיהיה לו כבוד, אפילו אם הוא לומד את זה, כדי שיהיה לו עולם הבא טוב. אפילו זה לא לשם שמיים. זה כי הוא יש לו איזשהו אינטרס, זה יכול להיות אינטרס גשמי, כמו כבוד ומעמד, וזה יכול להיות גם אינטרס רוחני, עולם הבא, זה גם אינטרס. זה לא לשם שמיים. זה קצת דק, כן? לשם שמיים זה אומר לעשות את זה רק כי ככה השם רוצה. זה רצון השם. עכשיו, מדובר פה, כמו שאנחנו מבינים, מדובר פה על אדם ברמה באמת גבוהה. אומר האדמו"ר הזקן, אפילו אם הוא נמצא במצב הזה, זו לא הוכחה שבאמת נדחה הרב ממקומו. זה לא הוכחה בעצם שאין לו נפש בהמית. זה לא הוכחה שהוא צדיק.
יכול להיות שהנפש הבהמית שלו נמצאת שם וחיה וקיימת, ואפילו יש לה מה להגיד, רק שהוא לא נותן לה שליטה על הגוף. ואדם כזה שכולם אומרים לו שהוא צדיק, שלא ייפול לזה, שעדיין יהיה במצב של יהיה בעיניך כרשע, כמו רשע. לזכור שיש בתוכו נפש בהמית, שהוא צריך להתמודד איתה. בעצם מסביר לנו אדמו"ר הזקן, כן, בהמשך הפרק הוא מסביר, שיכול להיות מצב כזה, שיש לו נפש בהמית, אבל הוא לא מרגיש אותה, כי בגלל שהוא כל היום עוסק בתורה ובתפילה, הוא לא מרגיש אותה כי היא נמצאת במצב של שינה. כמו אדם שישן. אדם שישן יכול להתעורר. אז הוא אומר, גם כאן המצב הוא כזה. זה לא אומר שהוא צדיק. זה לא אומר, זה שהוא לא מרגיש את הנפש הבהמית שלו, זה לא אומר שהיא התבטלה לגמרי. זה אומר שהיא שם, והיא ישנה. ואז מביא לנו אדמו"ר הזקן, הוא מביא לנו את הסיפור עם שאלה מאוד מאוד גדולה. זה סיפור שהוא עוד התחיל אותו, הוא התחיל איתו את ספר התניא, הסיפור שמביא לנו בפרק א', סיפור על רבא. רבא, נכון? רבא שאמר על עצמו שהוא בינוני. אז בואו נבין מי זה רבא ומה היה הסיפור. הגמרא מספרת שרבא אמר על עצמו שהוא בינוני. אמר כגון אנא בינוני. ענה לו אביי, אביי גם זה היה תלמידו וגדולי החכמים אחריו, אומר, לא השארת חיים לאף אחד. אם אתה בינוני, אז מה אנחנו? אז מה כולם? כולם רשעים. עכשיו, מי זה רבא? בואו נבין. כן, האדמו"ר הזה כאן שואל, איך רבא אומר על עצמו שהוא בינוני? מי זה רבא? למה כולם מתפלאים שהוא אמר על עצמו שהוא בינוני? שאולי הוא בינוני. מסופר בגמרא סיפור על רבא, שמלאך המוות לא היה יכול לשלוט בו. היה דיון בשמיים, היו צריכים לפסוק באיזה שהם עניינים, וידעו שרבא, כן, רבא הוא זה שיכול לפסוק להם. אז הגיע זמנו להיפטר מהעולם, והגיע מלאך המוות כדי לקחת אותו, לקחת את רבא למעלה. ומלאך המוות לא היה יכול לקחת אותו. הוא לא יכול לשלוט בו. כתוב עד שאפילו מלאך המוות לא יכול לשלוט בו. לא הייתה בו קליפה. לא הייתה אפשרות לטומאה לגעת בו. עכשיו, ברור לנו, כן, מהסיפור הזה שהוא צדיק גמור, כי אין בו קליפה בכלל. אין בו רע בכלל. אז בגמרא, כן, הגמרא ממשיכה לספר, הוא היה כל כך דבוק בלימוד תורה כל הזמן, שמלאך המוות לא יכול להתעסק איתו בכלל. אז בשביל זה מלאך המוות, כן, מסופר בגמרא, שמלאך המוות היה צריך לעשות איזשהו רעש בין העצים, כדי לגרום לרבא להיסח הדעת רגע מהדבקות שלו בתורה, ואז הוא לקח אותו. עכשיו תראו איזה מאמצים צריך לעשות כדי שמלאך המוות יוכל לעשות את העבודה שלו שם. אז שואל אדמו"ר הזקן, כן, איך אדם כזה אומר על עצמו שהוא בינוני? זה לא ענווה, הרי הוא לא שיקר חס ושלום. מדובר פה בצדיק, מדובר פה בדרגות של צדיקים שאנחנו אולי לא מכירים בדור הזה. אבל הוא הבין שיכול להיות שאולי יש סיכוי כזה שאולי הוא בינוני. כן? למרות שהוא יודע שהוא לא מתפקד כבינוני, כן? אבל אולי יש סיכוי. למה? בואו נקרא מה כתוב בתניא ואנחנו נסביר את זה. הוא אומר, אבל בבינוני הוא דרך משל כאדם שישן, שיכול לחזור ולאור משנתו. כך הרב הבינוני הוא כישן בחלל השמאלי בשעת קריאת שמע ותפילה, שליבו בוער באהבת השם, ואחר כך יכול להיות חוזר ונאור. כן, אז כמו שאמרנו, אצל הבינוני יכול להיות מצב כזה, אצל הבינוני בדרגה הכי גבוהה שלו, שהוא נמצא, הרי אמרנו למדנו גם לפני כמה שיעורים, שאצל הבינוני הוא יודע, ואנחנו למדנו מזה שיש זמן של עת רצון, כן, שאפשר לנצל אותה בזמן התפילה. ואצל הבינוני, בזמן התפילה, הנפש הבהמית ישנה. זאת אומרת, שאם יש לנו פה בינוני, יש לנו פה אדם כזה, שהוא כל היום עסוק בתורה ותפילה, אז ממילא, כן, אז יכול להיות שהוא הגיע לדרגה כזאת, שבאמת הנפש הבהמית שלו ישנה, הוא לא שומע אותה אפילו, הוא לא מתעסק איתה, כי הוא כל היום נמצא, זה לא כמו עכשיו, יש דרגה כזאת של בינוני, שהוא סיים את התפילה, ואז הוא יוצא, הולך לשוק, הולך לעבודה, הולך למשרד, הולך להתעסק בעולם. שם יש לו תאוות, יש לו יצרים, הוא צריך להתמודד, הוא מרגיש את הנפש הבהמית, יש לה מה לומר, הוא במלחמות פנימיות. לא, מדובר פה על בן אדם שכל היום יושב ועוסק בתורה ותפילה. אז הנפש הבהמית ישנה. ואז ממשיך ואומר, ולכן היה רבא מחזיק עצמו כבינוני. אף דלא פסיק פומא מגירסא, ובתורת השם חפצו יומם ולילה.
בחפצה וחשקה ותשוקה ונפש שוקקה להשם, באהבה רבה כבשעת קריאת שמע ותפילה. ונדמה בעיניו כבינוני המתפלל כל היום. כמאמר רז"ל, הלוואי שיתפלל אדם כל היום כולו. כן, אז הוא אומר שבגלל, ואז כאן עונה לנו האדמו"ר הזקן על שאלה מפרק א', הוא אומר, זאת הסיבה שרבא החזיק את עצמו שאמר, אולי הוא בינוני. כתוב, מחזיק עצמו כבינוני. צריך לשים לב, כל מילה בספר התניא יש לה משמעות. זה כמו. הוא לא פסק על עצמו שהוא באמת בינוני, אלא הוא אמר, אולי אני כמו בינוני, יכול להיות, יש סיכוי. עכשיו, הוא פשוט ידע, כן, אמרנו שרבא היה בדרגה כזאת שאין בתוכו, הוא ידע שהוא לא מתמודד עם נפש בהמית, כן, הוא יודע שאין לו נפש בהמית, הוא צדיק, אבל בגלל שהוא נמצא בדרגה של התבוננות אלוקית כל היום, הוא כל היום עסוק בתורה, אז הוא אמר, אולי יש סיכוי שהנפש הבהמית ישנה ולא נעלמה לגמרי. והוא רצה לקיים את מאמר חז"ל, אהיה בעיניך כרשע. הוא אומר, אולי אני צריך להיות תמיד באיקון, להיות במצב תמיד של מודעות מלאה על עצמו, לזכור שתמיד יש איזושהי עבודה פנימית. אז שוב, רק כדי לסכם, ברור לנו לחלוטין שרבא היה צדיק, אבל זה בשבילנו שנבין שאם אדם בדרגה כזאת, כן, גם מסתכל על עצמו בצורה כזאת של להיות תמיד במצב של דריכות, מה שנקרא להיות ער לסכנה שיש בתוכי. לדעת שיהודי מורכב, כן, כל אחת מאיתנו מורכבת בנפש אלוקית ונפש בהמית. לכל אחת מאיתנו יש צד של קדושה וצד של הפך הקדושה, וזה בסדר, אין מה להיבהל מזה ואין מה לפחד. אני זוכרת זה הרבה פעמים שמדברים על מונחים, נגיד אם זה בטהרת המשפחה, ומדברים על מונחים שיש לאישה תקופות שהיא טהורה, ויש לה תקופות שהיא נמצאת במצב של, כן, אפשר, או קוראים לזה נידה, או טומאה, כל אחד, יש כמה מילים בהלכה שאפשר. אז הרבה נשים מאוד מתקוממות, מה זאת אומרת להגיד על אישה כזה דבר? מה זאת אומרת? ממה נבהלים? ממה? מה הבעיה, מה הבעיה להסכים עם זה שיש בתוכנו, שיש בעולם ובתוכנו כל מיני דרגות, יש דרגה של קדושה, יש דרגה של טומאה, השם ישמור, זה בסדר, ויש דרכים להתאר. אז גם אצלנו מבחינה רגשית, מבחינה נפשית, יש לנו זמנים שאנחנו נופלות ואנחנו למטה, יש לנו זמנים שאנחנו יכולות לעלות, ויש דרכים. עכשיו, אם בן אדם שהוא לא צדיק, והוא חושב את עצמו לצדיק, כן? הפירוש שהוא לא ער לסכנה שיש בתוכו. כן, יש נפש בהמית שעסוקה בעצמה, בתאוות שלה, והנפש הבהמית, כן, ששורשה, השורש של הנפש הבהמית היא מעולם התוהו, לא דיברנו על זה יותר מדי בהרחבה, אולי באחד השיעורים נציין איזה, מה העניין של עולם התוהו, למה בעצם צריך אותה? למה אנחנו צריכות להבין שההתעסקות עם הנפש הבהמית, זה, ולא לפחד, כן, המקום הזה שלא לפחד לגעת במקומות הפחות יפים שלי, למה זה חשוב? בעצם למה זה חשוב להעמיד לעצמנו מול העיניים ולהבין יש את זה ויש את זה? למה חשוב להגיד לעצמנו יש בי טוב, יש בי רע? מה הקטע? יש לנו פה עבודה, זה לא שסתם יש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית. העניין הזה שיש לנו את הנפש הבהמית בתוכנו, זה כדי שאנחנו נתקן אותה ונלמד לעבוד איתה, זה כל הסיבה שהיא פה. זה לא אומר שאנחנו צריכות להגיד לה, טוב, יש לי נפש בהמית, מה לעשות, ככה זה, אין מה לעשות, וזהו, ואני ממשיכה לחיות את העולם בצורה של הפקרות. כל הסיבה שיש בתוכך מקומות כאלה, זה שתלמדי איך לעבוד עם זה. לא כדי שזה ינהל אותך, לא כדי שתסבלי מזה, זה רק כדי שתביני כן, מה המכשירים בחדר כושר הזה אומרים לך לעשות, איך את צריכה לפתח את עצמך מבחינה פנימית. עכשיו, בן אדם שאומר שאין לו נפש בהמית, כן, או שאפילו מרגיש עם עצמו באיזושהי נקודה כזאת של, וואלה, אני לא צריך לעשות עבודה פנימית, כן, לא צריך לעשות, זה איזשהו סוג של, וואלה, הפקרת את עצמך, השם ישמור, למה? אם אתה לא משקיע מאמצים לתקן את הנפש הבהמית שלך, לתקן את עצמך ולעבוד עם עצמך, היא זקוקה לתיקון ולעבודה, בשביל זה, זה כל הסיפור פה, בשביל זה היא פה. לא חבל? הביאו אותך פה לעולם הזה, נתנו לך את כל מה שנתנו לך, הקדוש ברוך הוא השקיע בך, תשקיע בחזרה. הקדוש ברוך הוא רוצה אותנו שמחות, מצב כזה שתבינו שאנחנו עושות עבודה.
אם אני מוציאה את עצמי, אם אני נמצאת עכשיו במצב של גלות פנימית, בדיכאון, בחרדות, עם פחדים, עם כעסים, עם לחצים, זה גלות פנימית. כשאני עושה עבודה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעשה אותה, לתקן את המקומות האלה, לצאת למקום של שמחה, של אמונה, של ביטחון, של שלווה, של נחת, אני בעצם מוציאה את המקומות הגלותיים שלי לגאולה. זה, כן, אנחנו עכשיו בתקופה של 3 השבועות, זה לבנות בתוכי את בית המקדש. מוסבר, כן, מוסבר גם במאמר של האדמו"ר הזקן, שאצל כל אחת מאיתנו יש, הנשמה שלה קשורה לשכינה למעלה. כמו האדמו"ר הזקן אומר, זה כמו חבל. יש את השכינה, שכינה נקראת בזוהר כנסת ישראל, כנסת ישראל מהמקום הזה שהיא מכנסת את כל נשמות ישראל, כל נשמות ישראל מכונסות בתוך השכינה, וכל נשמה יש לה חלק, יש לה ניצוץ מהשכינה. אז כל נשמה כזאת מחוברת בכמו חבל למעלה, למקור כל הנשמות, לשכינה. ואז מה קורה? אומרים לנו שהשכינה עכשיו בגלות, אנחנו רוצות לעבור ממצב של גלות לגאולה לכל עם ישראל. אומר לנו אדמו"ר הזקן, תבינו איזה דבר מדהים זה. בגלל שאני מחוברת בחבל לשכינה, שאני עושה עבודה פנימית, אם חס ושלום יהודי נמצא במצב, כתוב, גלו לאדום שכינה עמהם. הכוונה היא, כן, מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, שכשיהודי עושה מעשה אדום, הוא נמצא במצב של גלות. הוא לוקח את השכינה ומכניס אותה לתוך הגלות. כי הוא מחובר לגלות, זאת אומרת שאני עושה מעשה לא חיובי, כשאני נמצאת בגלות של עצמי, אני מחוברת בחבל לשכינה, אני גורמת לזה שהשכינה תהיה בגלות. אז גם אני בגלות, יש לי גלות פנימית, אישית, וגם יש גלות עולמית. אבל אומר לנו הדבר הזה, כן, דבר מדהים, הוא אומר, גדולה מידה, שהעניין של, עניין חיובי, הוא חזק פי 500 מהעניינים השליליים, ממידת פורענות. מה הכוונה? כשעכשיו אנחנו נסתכל על זה במובן החיובי, אנחנו עכשיו רוצות להבין מה קורה כשאני עושה את העבודה הפנימית הזאת, שאני מחליפה חרדה בביטחון, שאני מחליפה עצבות בשמחה. שוב, זה קל לדבר, אבל זה עבודה, זה אתגר. אבל שנבין, כשאני עושה עבודה פנימית על עצמי, שאני יוצאת מהגלות הפנימית שלי ומוציאה את עצמי לגאולה, שאני עושה את העבודה שדיברנו עליה פה, אני משפיעה גם על עצמי, לי טוב בחיים, אני נמצאת במצב של יצאתי מגלות לגאולה, החיים שלי הרבה יותר יפים, ביחד עם זה אני השפעתי על כל העולם, כי אמרנו אני מחוברת בחבל לשכינה הקדושה, לכלל נשמות ישראל, אני משפיעה על זה שהוצאתי גם את הניצוץ שלי שמחובר אליי, אותו ניצוץ שלי ששייך לשכינה, גם הוא יוצא לגאולה. בגלל זה, כן, כמו שמי שמכירה את זה שהרבי אומר, שגאולה פרטית מביאה לגאולה הכללית. זה לא סתם, זה אמיתי. אדמו"ר הזקן מסביר את זה באריכות מאוד גדולה במאמר. אז כדאי לכל אחת מאיתנו שנבין שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו במצב של גאולה, הוא רוצה אותנו שמחות, הוא רוצה אותנו מוארות, מאמינות, וגם אם נפלנו זה בסדר, אבל פשוט להמשיך הלאה. לא לחשוב שנתקענו באיזושהי נקודה. אני רוצה, כן, שנקרא איזשהו, ככה לסיום, היום יום, כן, היום יום של כ"ז אדר. רק לפני כן אני רוצה להגיד עוד נקודה על העניין הזה, שנבין שהרבי מלובביץ' אומר, שכשיהודי לא עושה את השליחות שלו בעולם, כן, אנחנו רואים כמה אנשים היום רודפים אחרי רצון לקיים את השליחות, לממש את עצמם בעולם, לקיים את השליחות של הנשמה שלהם, אנשים אפילו לא יודעים איך לקרוא לזה, איזה מילה לתת לזה, אנשים לפעמים טסים לכל מיני מקומות בחו"ל, למצוא את עצמם, לחפש את עצמם, או נשארים במקום שלהם, אבל רוצים, כן, לפתוח עסק, לעשות איזה משהו, אומרים, אני באתי לפה, למה לא יושבים בשקט? אני באתי לפה לעשות משהו, אני לא יודע מה. למה כל כך חשוב לנו למצוא את השליחות שלנו? את השליחות של הנשמה שלנו. אומר הרבי, זה שיהודי, אם חלילה הוא לא עושה את השליחות שלו פה בעולם הזה, הוא אומר, זה שהוא עצמו יהיה לו חוסר, זה ברור. אנחנו נרגיש את החוסר הזה. לא סתם אנשים לא יושבים בנוח שהם לא מוצאים את עצמם. אבל אומר הרבי דבר מדהים,
הוא אומר, זה לא רק שאתה עכשיו פעלת שבתוכך יש חוסר, שאתה מרגיש חסר, הוא אומר, אתה פעלת חוסר בכל העולם. כי אצל הקדוש ברוך הוא לא שלח איזה מישהו ליתר ביטחון שיעשה את העבודה במקומך. לכל אחת מאיתנו יש את השליחות שלה, וזהו, זה הניצוץ האלוקי ששייך רק לה. אף אחד אחר לא יכול להשלים את החלק הזה בפאזל. אומר הרבי, אם מישהו לא עשה את השליחות שלו בעולם הזה, הוא גרם לחיסרון בעולם, אף אחד אחר לא יכול לעשות את זה במקומו. זה דבר מדהים. מצד אחד זה נותן לנו אחריות מאוד גדולה, מצד שני נותן לנו דרייב להתחיל לזוז. אז כן, לסיום אני רוצה לקרוא איזשהו היום-יום מכ"ז אדר אמנם, אבל נראה איך שזה ככה מדבר בדיוק על הנקודה הזאת שאנחנו לומדות. איך אנחנו צריכות לעשות את העבודה הפנימית. אומר, מהרבי הרש"ב, אומר, אמת הוא דרך המיצוע. דרך המיצוע הכוונה היא לאמצע. האמת, כן, איך יודעים אנחנו היום מדברות על זה שאנחנו רוצות להיות בכנות כלפי עצמנו, לגלות מה האמת, גם אם היא לא נוחה, אנחנו רוצות להתמקד מהי האמת. זאת אומרת, אמת היא דרך המיצוע. מיצוע הכוונה היא לאמצע. נטייה לימין, להחמיר על עצמו ולמצוא בעצמו חסרונות או ענייני עבירות שאינם כפי האמת. Okay, יש את האפשרות לבן אדם להיות במצב של נטייה לימין, okay? שהוא מחמיר על עצמו, הוא מחפש חסרונות, מה שנקרא עין ביקורתית, אבל ביקורת שהיא הרסנית. וגם אומר פה, זה אינם לפי האמת, לפעמים בן אדם מגזים עם עצמו. כן, זה נטייה לצד הימין, או שאומר או שנטייה לצד שמאל, נטייה לצד שמאל להקל על עצמו ולחסות חסרונות עצמיים, כן, או להקל בענייני עבודה מצד אהבת עצמו. כן, יכול להיות שבן אדם נמצא בצד השני לגמרי, בקיצוניות השנייה, שהוא אומר שהוא, גם אם יש לו חסרונות, הוא מה שנקרא מטאטא אותם, מכסה אותם, או שהוא מקל על עצמו בכל מיני עניינים שהוא צריך להתאמץ בעולם, מקל על עצמו, הוא כל כך אוהב את עצמו, הוא לא רוצה להזיע. אומר הרבי הרש"ב, שניהם דרכים מזויפות. אוקיי? שניהם דרכים טועות. אז מה הדרך הנכונה והאמיתית? זה קודם כל להכיר את המעלות שלנו ואת המעשים הטובים. זה דרך האמצע, דרך האמת. כמו שאנחנו מדברות פה. יש לנו נפש אלוקית ונפש בהמית. להכיר את המעלות שלנו, לדעת מה המעשים הטובים שאנחנו עושים, ומצד שני גם להכיר את החסרונות, ולהיות מודעת לנפילות. כן, פשוט להיות מודעת לאמת, בלי נטייה לקיצוניות מסוימת. לא לשקר לעצמי. הדרך להתפתחות אישית, לכל אחת מאיתנו באמת ככה, אני רוצה שנזכור את זה לשיעור, הדרך להתפתחות אישית היא להיצמד לאמת. כמו שאמרנו, שהנפש הבהמית מספרת לנו סיפורים. היא גורמת לנו שאנחנו לא נראה את המציאות כמו שהיא. המציאות היא מציאות אלוקית. הנפש הבהמית שמה לנו פה באמצע איזשהו מסך של ערפל, שלא נראה את המציאות כמו שהיא. שנחשוב שבעלי הוא לא בסדר כי 1, 2, 3. שנחשוב שהילדים שלי, כן, כל אחת והמחשבות שלה, שהבוס שלי לא נותן לי להתקדם כי, שהמציאות שלי, כל אחת יודעת מה הסיפורים שיש לה בראש. המטרה שלנו, כן, היא לנסות להזיז את הערפל הזה, לנסות ככה לעבור אותו ולהיצמד לאמת. מה האמת האלוקית ככה כמו שהיא. אז בעזרת השם, כן, לדעת שגם אם נסכם את השיעור, כן, לגבי אותו אדם, אותו בינוני שדיברנו עליו, שבאמת כלפי חוץ וגם כלפי פנים עושה רושם שאין לו חסרונות. גם במצב הזה, אומר לנו האדמו"ר הזקן, אפילו במצב הזה, שזה נראה כמו בן אדם מושלם, הוא אפילו בעצמו נראה לעצמו מושלם, הוא לא מרגיש שיש לו נפש בהמית, היא ישנה. אפילו אצלו, הוא אומר, אם הוא לא יהיה מודע לאמת, אם אני לא אהיה מודעת לתפקיד שלי ולעבודה הפנימית שלי, הנפש הבהמית שעדיין שם, גם אצל בן אדם כזה שכל היום לומד תורה ומתפלל, גם שם עלולה להתעורר אצלו ולתקוף. כן? אבל אם יש מודעות, אם אנחנו מודעים לזה שיש לנו אתגר, ומודע לנקודות של הנפש הבהמית שלו, הוא מודע לטוב שלו ומודע לרע שלו, ואז זה יהיה בעיניך כרשע. יש בתוכו זהירות והסתכלות הנכונה על עצמי ועל העולם, וככה לומדים, כן? לומדים את זה מרבא, שרבא עם כל המעלות הגדולות והאמיתיות שלו, הוא עדיין יחזיק בתוכו את הידיעה הזאת. אז גם אצלי, לדעת שהכל בסדר, גם אם כבשתי בתוכי יעד, התגברתי על החסרונות שלי, על סיטואציות שפעם היו קשות לי, והיום ברוך השם אני כבר מתפקדת בהן נהדר,
כן? גם שם דורשים ערנות כלשהי, כמו שדיברנו על המכור נקי. לקרוא לזה מכור נקי. הוא כבר לא משתמש, כבר, אני מכירה בן אדם ש20 שנה הוא כבר לא משתמש, אבל הוא יודע להגיד שהוא מכור נקי. יש שם ערנות. אז מצד אחד להכיר את החסרונות, מצד שני לחזק ולדעת ולהחמיא לעצמי על הטוב והדרך שעברתי, ולא להיכנס למקום של יוהרה. אז זה ככה להיום. מי שהייתה איתנו ביוטיוב, בהקלטה, אני אשמח אם תסיימני לייק, תשתפי את השיעור, ובעזרת השם נתראה בשבוע הבא. אני סוגרת את ההקלטה, אם יש שאלות אנחנו עוד פה.